שלום, ברוכים הבאים לדקור אינגליש סקול, שהוא בית ספר לאנגלית בשיטה אינטראקטיבית לכל הילדים. אני אנה פולישוק, מייסדת בית ספר דקור אינגליש סקול, בוגרת בית ספר לאנגלית בנג'מין פרנקלין אינטרנשיונל סקול. את הניסיון של האנגלית שלי צברתי שם, וכל הבגרויות שלי למעשה הם באנגלית. את הסטאז' שלי עברתי בלונדון והתמחיתי בפסיכולוגיה של ילדים. פיתחתי את השיטה שנקראת השיטה האינטראקטיבית, שהיא למעשה מתן דגש על אינטראקציה בין התלמידים לבין המורה בכיתה. דרך השיטה האינטראקטיבית התלמיד גם נהנה וגם רוכש את הידע שלו. בית הספר ממוקם במרכז העיר פתח תקווה והוא פועל בכל שעות היום. בחלק הראשון של היום מגיעים המבוגרים והמתבגרים, ובחלק השני מגיעים הילדים. יש תלמידים שרואים בחופש הגדול כמנוחה, והם צודקים. אבל אני רוצה להגיד לכם שזו הזדמנות נהדרת לשפר את האנגלית, ולהיות מוכנים לקראת השנה הבאה ב-100%. כשהתלמיד מגיע לבית הספר דקור אינגליש סקול, הוא יכול לקבל את כל הכלים לאנגלית, מהבסיס ועד לבגרויות. אז אם אתם מחפשים לשפר את האנגלית שלכם, אנו הכתובת. דקור אינגליש סקול, מחכים לכם.